השבוע בפגוש את העיתונות. היסטורי הגנום האנושי. דוקטור אורלי לחם, חברת הצוות הבינלאומי שפיצח את הגנום, ממציאת הפריית הביצית ללא זרע גבר, מגיעה לישראל ובאה לפגוש את העיתונות עם שלי יחימוביץ'. שבת, בשש. חדשות ערוץ 2, מעכשיו לכל טלפון סלולרי. שירות אינטראקטיבי חדש, כוכבית 22, מאפשר לכל אחד גישה לעדכונים שוטפים ממערכת החדשות. האזנה לדיווחים המעודכנים של כתבי חברת החדשות מכל מקום, בכל הרשתות הסלולריות, בחיוג אחד. כוכבית 22, ממשיכים לעדכן. קופמן חושפים את האמת על הספורט בישראל. להשקיף, לחכות ולראות. המשקיפים, תוכנית חדשה, מיד, ערוץ 2 תלעד. הערב בערוץ 2, ערב שכולו כוכבים, ב8:30 אצל פרנס בטברנה. אחר כך, המסעית, הפרק האחרון. מה אתה עושה? מהפכה, מורה. ואז, הסיפור האמיתי שמאחורי המסעית, הערב. רואים ערוץ 2, רואים שזה תלעד. דודו טופז, מחר בקשת, צבעים שרואים מכאן. רביעי, מלכה שתלתנית, מחפשת גבר צייתן. I will have one mistress here. שרוצה להיות מלך. סרט הקולנוע אליזבת, רביעי, 10:05, ברשת. המצעים המדהימים של קיטן. גם אתם תרצו להיות למעלה. מלא בבקשה. זה יום המזל שלך חבידי, בוא לתדלק וקומון בייבי. המזל מחכה לכל מי שנכנס, מגרדים את הכרטיס ולוקחים את הפס. תדלקו ב-100 ש"ח ומעלה בתחנות אלון ודור המשתתפות במבצע ותוכלו לזכות במאות אלפי פרסים והפרס הגדול הונדה סיבי. אז ייכנס לתחנה וצא עם מתנה. הלו? ניו יורק? רק הגיע הפסח, הכנסת בחול. אחד בניו יורק, אחד בלונדון, אחד מסטוסטס. אמרתי לעצמי, מי יש למדינה? ואז עניתי לעצמי, אני יכול לנסות, אבל דרך הטלפון של רואי קארס פוגע בתקציב. ואז הנהג שלי בא ואמר לי, כבוד השר, יש מבצע ב-012. לראשונה בישראל, מבצע מדהים לכולם ב-012 קווי זהב. קונים חבילה של 30 דקות שיחה לחול ומתקשרים מתי שרוצים, כמה שיחות שרוצים, ב-12 שקלים בלבד. 30 דקות ב-12 שקלים? זה פחות מהארי פוטר. 012. סתם, כי מה אני מדבר? אם יש לך טעם טוב בבגדים, אם את באמת חושבת שאת מבינה באופנה, אם את יודעת תמיד בדיוק מה הולך. בוודאי כבר שמעת על בובות האופנה המדגמנות של ברץ. בובות הדוגמנות של ברץ תמיד כל כך אופנתיות, לבושות בבגדים הכי עכשוויים בעולם. אז אם יש לך טעם טוב ואת באמת מבינה בבגדים, כדאי לך להתלבש על הבובות של ברץ, כי זה קורה עכשיו, וזה עניין של אופנה. בובות ברץ, להשיג בחנויות הצעצועים וברשתות המובילות. עוד להיט מילנית. מחפשים דרך מקורית ומפתיעה לברך את היקרים לכם? תכירו את סדרת כרטיסי הברכה של חושגד. כרטיסי הברכה עם הרבה מזל לכל אירוע. אפשר לצרף למתנה, ומי שמקבל נהנה מהברכה, מהמשחק, וגם זוכה בפרס עד 10,000 שקלים. שיהיה במזל. של קנזו, הבושם הנמכר ביותר בישראל, להשיג ברשת סופר פארם. חומוס חשוב לנגב בסיבוב. בדוך בסיבוב, עם מבצע כזה, מה זה חשוב? מבצע אחלה פרס בטויז אר אס. חושפים 4 מכסים ממגוון סלטי אחלה, באים לטויז אר אס, שולפים כרטיס גירות וזוכים במקום בפרסים. כל אחד זוכה. מבצע אחלה פרס בטויז אר אס. יאללה, רוב. ליאתי? איתן, איך הייתה הטיסה? אחלה, תקשיבי, שימי לי רגע את השיר שלי. שיר שלך? עכשיו? סלקום חול מציעה לך חוויה עולמית במחיר שיחה מקומית.
מתקשרים לכול הארץ ונהנים מ-10 דקות במחיר שיחה בארץ. רוקי! רוקי! לפרטים כוכבית 001 מהסלקום. אתם רואים המשקיפים כאן בערוץ 2, רואים שזה תלעד.